טוב, אני גאה מאוד להיות הבן אדם השני שמסיע אתכם בחתונה השלישית שלכם. זוגיות שלכם ברגע הראשון הופתעה לנו השראה, יש איזה משהו שגם בביחד שלכם, לא כשאתם יושבים, גם כשאתם מביטים, כשאתם פשוט נוכחים, שמוקרים החוצה, ואי אפשר להיות אדישים לעולם הפרטי והאינטימי והאישי שלכם, שהוא כל כך ייחודי. אנחנו נתחיל בטקס הקידושין, שרק להסביר שהקידושין הם לא טקס דתי, אלא איזשהו טקס של ייחודיות והבדלה שמעניקים לאהבה שלכם ולאינטימיות שלכם ממד נוסף, מיוחד יותר. או כמו שבאיזשהו טקס של דוסים נאמר, סימנו כחותם על לבך, כחותם על זרועך, כי עזה כמוות אהבה. Do you, Mr. Konstantin Piszczek, take Liran Fischer to be your loving companion, best friend, and vajazzle mate? Again, and again! Do you, Fishes, take this man and father of Bublik to be your lawful companion, best friend, and the jazz mate? Can. If there is anyone
in this roof who objects this holy matrimony, speak now or forever suck your own vagina or cock. So, I now pronounce you בני זוג ושותפים לחיים. פיש וקוסטה, תתנשקו. גל, שהטקס מיוחד, אנחנו נקרא על השושבינה ועל השושבים לתת הבאות. אוקיי, כפי שזה, צריכה להיות את בעת השושבינה שלך רגע. עדית על, בפרדת מקום. לא, אתה מבטא. יופי. בפרדת זה לשושבינה. אני מבדלת. את יכולה להחזיר את זה לפיש ולקוסטה. אתם מזמינים לשים את הבת, אחד על השנייה. עכשיו תתנשקו. ועכשיו, מכיוון שהביאו אותי הרחק מרחוק, אנחנו נבצע לכם שיר ש... בזמנו פתחתי אותו בהשראתכם. בימיי ב-80s.